אקסיומת הדיור. תשמעו, אני אתחיל מהסוף, כי זה נושא טעון. מה שקורה זה שבדרך כלל אנשים מגבשים איזושהי דעה, ואז הם מרגישים מחויבים לחזק מאוד את הדעה הזאת, ומתעצבנים קצת שאומרים אחרת. אז בואו נתחיל במה אני לא טוען. אני לא טוען שאתם צריכים להשקיע את הכסף שלכם בדיור. אני לא טוען שכל אחד פה צריך לקנות דירה. אני גם לא טוען שכל אחד מכם צריך עכשיו ללכת ולהשקיע את הכסף שלו בשוק ההון. אני לא טוען שלקנות דירה זה טיפשי. אני טוען שאין דבר כזה השקעה אחת נכונה. אני טוען שאתם צריכים להכיר את האלטרנטיבות על מנת לקבל החלטה בצורה מושכלת. והאקסיומה הזאת של לשכור דירה, זה לזרוק כסף לפח, היא לא נכונה. אז זה מה שמלמדים אותנו מגיל מאוד מאוד צעיר, כי זה פשוט נשמע אינטואיטיבי. כי אנחנו אומרים, טוב, כשאנחנו שוכרים דירה, אנחנו משלמים למישהו אחר עבור דיור. כשאנחנו מסיימים את השכירות, לא נשאר לנו כלום ביד. למה שלא ניקח משכנתה ובסוף נשאר עם נכס ביד? זה נשמע ממש אינטואיטיבי. זה, כאילו, יש בזה גם הרבה דברים נכונים, כן? כשאנחנו לוקחים משכנתה, באמת בסוף נשאר עם נכס ביד. ושאנחנו משלמים על שכירות, לא. בנוסף, כולנו יודעים שמחירי הדיור תמיד עולים. תמיד. הם לא תמיד עולים. זה נורא תלוי בזיכרון שלך ומאיפה אתה לוקח את הנתונים. תסתכלו, לא משנת 2000 ונראה לי 6, אוהבים לשים את הנקודה הזאת בגרפים בשביל להראות העלייה הצלולה. קחו קצת אחורה, לכו לאזור שנות 2000, שנות 90, ואתם תראו שהיו גם ירידות במחירים, אבל אין ספק שלאורך השנים המגמה ברורה והמגמה היא למעלה. כל הדברים האלה נכונים, אבל אנחנו מזניחים לא מעט דברים. תראו, כשאנחנו רוכשים דירה, כל ההון העצמי שלנו מושקע בדירה. אנחנו מאבדים תשואה אלטרנטיבית. אם רכשנו דירה ב1.5 מיליון ש"ח, והיה לנו 1,000,000 שקל הון עצמי, זה אומר שעם ה1 מיליון שקל האלה, שמנו אותם בדירה, ולא יכלנו להשקיע אותם ולקבל תשואה. הפסדנו כסף על הדבר הזה. אולי זה היה שווה את זה. יכול להיות שזה היה שווה את זה. אבל חייבים לשקלל פנימה את מה היה קורה אם היינו שוכרים דירה. כי אם היינו שוכרים דירה, היה לנו עכשיו 1 מיליון שקל בכיס, להשקיע ולעשות מהם איזושהי תשואה. לא יודע איזו, אבל צריך לשקלל את זה פנימה. למשכנתה שאנחנו לוקחים יש עלויות שקל להזניח. כמה מכם שמעתם את המשפט הזה? אני משלם לבנק 3,000 שקל בחודש. זהו, זו המשכנתה שלי. אוקיי, אבל כמה כסף אתה משלם לו בתום התקופה? לקחת 1 מיליון שקלים? כמה כסף אתה משלם על זה? רובם של האנשים בכלל לא יודעים להגיד את זה. הם לוקחו 1 מיליון שקל מהבנק, והם כאילו חושבים, יכול להיות, שהם מחזירים לבנק באמת 1 מיליון שקלים. הם לא מחזירים 1 מיליון שקלים. הם מחזירים יותר, יש ריביות. אתם לחלוטין יכולים לקחת משכנתה על 1 מיליון שקלים, ולשלם 1 מיליון שקלים בריביות. זאת אומרת, להחזיר 2 מיליון שקלים. זה לא איזה תרחיש אפוקליפטי. זה משהו די סטנדרטי, וזה יכול לקרות להרבה מאוד אנשים. שמסתכלים בטווח ארוך, מחירי הדיור בארץ בהחלט בעלייה. בטווח קצר, עלייה פנומנלית. בטווח הקצר הזה הם עולים, אבל בטווח קצר הם יכולים גם לרדת. בואו נסתכל על מדד S&P 500, 500 החברות המובילות במשק. בשנת 90 המדד הזה היה על $350. בשנת 2000, $1,500. תוך 10 שנים, חימש את עצמו, בערך. אחר כך הוא נפל, היה את המשבר, והוא נפל ל$600, וכיום הוא על $2,500. זאת אומרת, שמי שרכש 1 מיליון שקל במניות של S&P 500, הוא עושה תשואה יפה. גם במדד S&P 500, אם מסתכלים בטווח ארוך, הוא עלה בצורה די יפה. שאתם משכירים דירה, אבל משקיעים את הכסף שלכם בכל מיני דברים, ואני לא אומר לכם איך להשקיע, ואני לא אומר לכם במה להשקיע. ואתם יכולים להשקיע, אתם עושים מזה גם כסף. והשאלה היא, איפה יותר משתלם לכם? גם ברמה הכלכלית וגם ברמה הרגשית. אז בואו נדבר על רכישת דירה, יתרונות כנגד חסרונות. אז ביתרונות יש את כל חוויית הבעלות.
אנחנו רוצים לשנות משהו? משנים. אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לישון ומחר אף אחד לא יפנה אותנו. אנחנו יודעים שבסוף תקופת המשכנתה הולכת להיות לנו תשואה חודשית. גם אם אנחנו גרים בדירה, קנינו דירה לעצמנו, גם אם אנחנו גרים בדירה תהיה תשואה. מה היא התשואה? עצם זה שאנחנו לא משלמים שכירות. עכשיו יש סכום קבוע של כסף שפעם היה הולך למגורים ועכשיו נכנס לנו לכיס. אם קנינו דירה להשקעה, סיימנו לשלם עליה, יש עכשיו תשואה ממי ששוכר מאיתנו את הדירה. מחירי הדיור במגמת עלייה. אין ספק. המגמה הזאת אומרת שהכסף שהשקענו בדיור, מי שהשקיע לפני כמה שנים, עשה על זה, בלי קשר עכשיו בשכר דירה, תשואה מאוד יפה. מה יהיה בעתיד אני לא יודע. המיסוי עבור דירות מגורים בישראל הוא מיסוי די נוח. יש תקרה יחסית גבוהה שעד אליה בכלל לא משלמים מס. לעומת השקעות שבהן אתה צריך לשלם מס רווח הון של 25%. ואילוץ חיסכון, זה משהו שהוא מאוד מאוד חזק לדעתי. בעצם יש לנו משכנתה, אז אנחנו כל חודש חוסכים. חייבים לשלם לבנק כסף עבור המשכנתה. יש אנשים שאם לא היה להם את האילוץ הזה, אולי הם לא היו חוסכים, ואז לאורך זמן זה היה פוגע בהם. אבל הכסף לא נזיל. זה אומר שאם קרה משהו ואתם צריכים את הכסף, אם אתם רוצים לעבור דירה, אם אתם רוצים לעבור מדינה, לא יודע מה, אתם צריכים להתעסק עכשיו במחירת דירה, לא נעים. העלויות גבוהות. אם אני עכשיו שוכר דירה, והעבודה שלי עברה מחיפה לתל אביב, לעבור דירה זה די קל. אם יש לי דירה בחיפה ואני רוצה לעבור לתל אביב, שם אני צריך להתחיל למכור דירה ולחפש דירה. יותר מציג. אני יכול אולי לעבור לתל אביב ולהשכיר את הדירה שלי, אבל עכשיו אני צריך להשכיר דירה. גם התעסקות, לא נעים. יש לזה השלכות. אחוז מימון גבוה או החזר נמוך של משכנתה יכול לגרום לכך שהעלות תהיה מאוד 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 גבוהה, והרבה אנשים מזניחים את זה. כל התשלומים שקשורים לבעלות, התפוצץ לי הדוד, יש לי נזילה, יש לי אינסטלציה, אני צריך לשלם על זה. זה לא מעט כסף. ובכלליות, האלמנט הזה שכל הביצים בסל אחד. לקחנו את כל הכסף שלנו, כל החסכונות שלנו, ושמנו את זה במקום אחד. ואם מחר השכונה הולכת פייפן, כי אני לא יודע מה, בית ספר לא טוב, ואף אחד לא רוצה לגור פה יותר, אז זה בעיה. ואם יש ירידה, נפילה במחירי הדיור מאיזושהי סיבה, לא יודע, זיהום. גילו שיש לי בשכונה אחוזים מאוד גבוהים של תחלואה. ייתכן שבמכה אחת איבדתי הרבה מאוד כסף. מה שאני טוען, זה שבעצם בפן הכלכלי נטו, אי אפשר לומר שלשכור דירה שווה לזרוק כסף לפח. אתה לא יכול להגיד את זה, זה פשוט לא נכון. כי בזמן שאתה שוכר דירה, אם אתה משקיע את הכסף, אתה עושה תשואה, ויש לך אפיק השקעה אחר. הוא יותר טוב? הוא פחות טוב? לא יודע. רגש, פסיכולוגיה, אורח חיים, אילוץ וחיסכון, כל הדברים האלו הם לא כלכליים, ואי אפשר להזניח אותם. בפן האישי, אני חושב, לדעתי, שרוב משקי הבית בארץ יהיה הגיוני עבורם לרכוש דירה, בשלב כזה או אחר, אבל לא בכל מחיר. ואם אנחנו צריכים לקחת הלוואות שגדולות עלינו, אם אנחנו צריכים לעשות מינוף כפול, לדוגמה למשכנתא הבית של ההורים, רק בשביל לקבל את הזכות לקנות דירה, אם אנחנו צריכים לקחת אחוז מימון אסטרונומי, ייתכן שזה לא הזמן המתאים. אולי כדאי לא להיכנס לזה בכלל. יש אנשים שזה לא מתאים להם. תבדקו. מה שנכון עבורי, לאו דווקא נכון עבורכם. את ההחלטות צריך לקבל על סמך ידע. לא על סמך אמרו לי שככה צריך לעשות. אל תלכו על עיוור, ואל תקבלו החלטות רק על סמך זה שהנחיתו אותם מלמעלה. זה הכסף שלנו וזה הרבה מאוד כסף. שאלות, כן.